היי, אני טלי, אני פיזיותרפיסטית. מה שאני רוצה ללמד אתכם היום זה תרגיל בעצם של קירוב השכמות, טוב לכל מי שנמצא כל היום בעמדה הזאת, אם זה מול מחשב או עם דברים אחרים ליד שולחן. מה שאנחנו נעשה, נמצא לנו איזשהו קיר פנוי במשרד שלנו, נלך אל הקיר, נשען אל הקיר, ניקח רגליים מעט קדימה ונגלגל את האגן מעט אחורה כך שהגב התחתון ייגע בקיר. לאט לאט נשטיח את כל היתר הגב, והראש נשים לב שהוא לא פה אלא כאן. זאת אומרת, אם יש מישהו שהוא קצת מכופף, לא להצמיד עד הסוף את הראש פשוט. אחר כך נצרף את הידיים, נשים לב שיש לנו 90 מעלות בכתף, 90 מעלות במרפק, ונצמיד את המרפקים אל הקיר. עכשיו התרגיל הולך ככה, אנחנו פשוט מורידים מרפקים ומעלים, תוך כדי לחיצה של המרפקים אל הקיר. אנחנו נעלה בשאיפה ונוריד בנשיפה. נחזור לתרגיל בין 10-15 פעמים, תלוי ביכולת שלכם. מי שלא יכול להצמיד את המרפקים שוב בגלל איזשהו כיפוף בגב העליון, אפשר לעשות את התרגיל פה. גם פה בסדר, תוך כדי הצמדה של השכמות. ולאט לאט נתחיל להרגיש עבודה קלה באמצע הגב העליון, מקרבי השכמות.